כשחזרתי הביתה שמעתי ברדיו ששני מסעדנים נרצחו בטול קרם, ורק כשהגעתי הביתה ראיתי את המולה הגדולה ואת הכאב ואת הצער, והבנתי שאנחנו נפלנו גם פה קורבן לטרור הפלסטיני. זה היה אחד ממעשי הלינץ' האכזריים ביותר שביצע ארגון טרור פלסטיני, במקרה הזה חמאס. ינואר 2001, שני המסעדנים, מוטי דיין ואתגר זיתוני, הגיעו לקניות בעיר. חוליית מחבלים חטפה אותם מהמסעדה שבה ישבו וירתה בהם בדם קר. מה עובר על המשפחות? חודשיים אחרי ההוצאה להורג הגישו משפחות הנרצחים תביעת נזיקין בסך 20 מיליון שקלים לבית המשפט המחוזי בירושלים. בתביעה דרשו המשפחות מהרשות הפלסטינית, אז עמד בראשה ערפאת, פיצוי כספי. הנתבעים לא פעלו כדי לעצור או להעניש את מבצעי פעולות האיבה ולא החרימו את נשקם, נהפוך הוא. הנתבעים הנחו את כוחות הביטחון של הרשות הפלסטינית לבצע פעולות אלימות נגד חיילים ואזרחים ישראלים. 16 שנים עברו מאז הגשת התביעה האזרחית. המשפחות השכולות מטולטלות מאז, מהמחוזי לעליון וחזרה למחוזי, מדיון לדיון, וההכרעה עדיין לא נראית באופק. הרשות הפלסטינית כל פעם דוחה את המשפט, או שהם לא באים, או שהם מבקשים דחייה. בכל אופן, הם עושים בהחלט ללא ספק סחבת די גדולה וארוכה. עכשיו מבקשות המשפחות דרכנו, בדמעות, לפנות לשרת המשפטים שקד. אולי היא תצליח להניע את גלגלי הצדק, שגם במקרה הזה חורקים לאיתם ומשאירים את המשפחות שאיבדו את היקר להן מכל, לפני המתנה מורטת עצבים, שלא נותנת מנוח. קשה לי, קשה לי.